נעבור לאחד השיר, אבל בואי נעבור קצה שם, מקבלת חשיפה, משחישה שזה גדול, כמעט לגמרי חשופה. בטח זה גדול, אחי, עולם אתה בלתי, זה רק עניין של זמן, עד שזה יהיה ב-VOD. אני הייתי הראשון, אמר לי המרגן לך את עסק מחובן, איך אתה מחפש פה אם אתה לא מחובן? תראה את הוותיקים, זה כמו הפרפורים שנדפקים לפינות של כל המקררים. עוד מנעוריי הייתה זאת אהבת חיי, עוד מנעוריי. מחיאות כפיים לקובי! שלום לכולם, וואו, איזה תאורה, אני מליץ פה מתוך ביקרוגר לכל המחוות האלה כאן.